ולך וישם לך שלום. שמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ודבר אדוני אל משה לאמור, דבר לאהרון ולבניו לאמור. לאמור אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך וחונק יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. וואו, אני מסתכל עליו, אני מרגיש איפה מנדה? חבר'ה, תמיד אומרים שיהודים הם... זה מפה או גרטל במצוותן? גרטל, נכון? גרטל מיוחד. כן. טוב, זה לא תהיה כל כך עמיד, אתה גם פצוע, אם הוא רוקד במרכז... לא, לצערי. לא, אסור להם לריץ. למד אסור לריץ. לא, מותר. איכות מותר. ועכשיו זה, העניין הוא שאני פשוט לא יכול לדרוך על הרגל כי זה על הברך כאילו. אני ברוך השם בהתחלה יותר כאילו כאב לי ממש כאילו כשזה קרה, אבל אחרי זה כאילו ברוך השם נרגע כאב יותר. כן, אז ככה. אני נפלתי על הרצפה, היה לי גלד של מכה עכשיו. הופלת?